משפחת אל שריי איבדה ביום אחד שלושה מבניה, ניהד בן 29, סולימן בן 19 ועטף בן 16. בילוי משפחתי בים הפך לטרגדיה משפחתית, אחמד אבו סוויס הצטרף הבוקר לצמרת המשטרה שהגיע לנחם את המשפחה. יומיים מאז שנמצאה גופת בנם השלישי של משפחת שריי, המנחמים לא מפסיקים לזרום לסוכת האבלים. השר לביטחון פנים יצחק אהרונוב ושהוא מפקד המחוז הדרומי מלווים בצמרת המשטרה הגיעו גם הם הבוקר כדי לחזק את המשפחה האבילה. טרגדיה, טרגדיה באמת לשבת, טרגדיה לעם ישראל, לאבד שלושה ילדים. אני מכיר הרבה משפחות שכולות, שלושה ילדים זה יותר מדי, זה יותר מדי. האירוע הוא מאוד מצער, הוא מאוד קשה לכולנו. ובאנו לפה גם בחלק הזה, גם לנחם, גם להיות עם כולם. בני משפחת השרה החליטו כמו רבים מאיתנו לנצל חופשת הפסח בחוף דלילה באשקלון. בילוי שיסתיים מהר מאוד בטרגדיה איומה שבה טבעו למוות שלושת האחים. הילד הגדול, נעת, הוא יש לו, תמיד יש לו להסתדר בכוח שלו. למרות שהוא רזה, אמר, הוא תמיד מסתדר עם הכוחות שלו. היה לי התרגשות שהוא יתאבס לאיזה אבן מהצלעים ויהיה חי. ארבעה ימים ארוכים עברו על משפחת שריי עד שאותרו בזה אחר זה גופתיהם של שלושת האחים. מאות מתנדבים מכל רחבי הארץ בלווי כוחות גדולים של המשטרה וצוללנים שהשתתפו בחיפושים הנרחבים לא ויתרו בשום שלב עד לרגע האחרון. לא חשבנו לחסוך לרגע, לא חשבנו אחרת. לא חשבנו שאפשר בצורה אחרת, ולא משנה אם זה חג או מועד אחר. נכון שבימים האלה מטיילים וכולם נמצאים בחופש, אבל כולם היו שם. זה לא סוד שרבים מהצערים הבדואים לא יודעים לזכות, מה שמוביל ולא בפעם הראשונה למקרה תביעת רגם שכאלה. עונת הרחצה הרשמית תפתח רק בעוד שבוע שבועיים, עד אז אולי כדאי להמתין בסבלנות ולא לקחת סיכונים מיותרים.